ולהסתכל עליהם ולראות, הם זזים. הם זזים. כאילו, הם מגיבים לצליל. הם מוחאים כפיים, הם יכולים לזיז. את יכולה לראות פתאום את האצבעות, את הידיים. זה העולם. אז זה לא סיפוק. אין יותר מזה. תפתחת האצבעות, תפתחת האצבעות, יופי. אני אביגדור, אני בן 57 אוטוטו. כל יום כשאני נמצא במחלקה, יש אצלי תחושה מאוד עמוקה, שאני לא יודע איך להגדיר אותה. אבל אני אומר לעצמי ואני אומר לאנשים שאני פוגש, שמתלבטים, בשאלה להשאיר את אבא אמא בבית או להעביר אותם למחלקה סיעודית, שאם אני הייתי יודע לפני 9 שנים או 10 שנים או 11 שנים, אם אני הייתי יודע מה שאני יודע היום, סיכוי סביר מאוד שאבא שלי היה בחיים במחלקה סיעודית, איש יפה שנהנה ממה שאפשר ליהנות, אבל בחיים. בכל זאת, בבית, אז אכלנו, ועכשיו מה? אז יוצאים לסיבוב בפארק, או יושבים מול הטלוויזיה. זה שונה מלחיות בתוך סביבה שיש בה סדר יום, שיש בה אנשים שהשגרת יום שלך עטופה מהבוקר עד הערב, בצליל, בצבע, בתנועה, בפעילות, בחוש. במשהו שמגרה אותך, במשהו שגורם לך לחשוב, לפעול. אני בכל יום מתרגש מחדש, כל יום. כל תגובה, כל מילה, כל תנועה, כל הבעת פנים. הבעת פנים שמביעה תודה. שמסתכלים לך בעיניים, גם אם לא אומרים כלום, מסתכלים לך בעיניים ואומרים לך תודה.